בעזרת השם נעשה ונצליח. אבל אנחנו נלמד תשובה הלכתית, כמה, לא רק תשובה, כמה תשובות הלכתיות לגבי היחס לכל מיני אנשים שהם יכולים לקרוא את עצמם רבנים, לפעמים אפילו יש להם תעודות, לפעמים אפילו יש להם דברים שהם מראים שהם כביכול תלמידי חכמים, ולפעמים הם טועים בהרבה דברים שיכולים להגיע לידי חילול השם, וזה בעיה. כי כשאתה יוצא נגדו, אתה אומר הלו, הוא אמר משהו לא בסדר, אומרים לך תיזהר, תיזהר, ביזוי תלמידי חכמים, אל דבר. אז לפעמים זה באמת ביזוי תלמידי חכמים, אבל יש כלל, במקום שיש חילול השם לא חולקים כבוד לרב. צריך לדעת בדיוק מה הגדר של חילול השם ומה הגדר של ביזוי תלמידי חכמים, אבל עוד יותר צריכים לדעת את מה שהמשנה אומרת באבות פרק א' משנה י' א', אבטליון אומר, חכמים יזהרו בדבריכם, שמא תחובו חובת גלות ותמגלו למקום מים הרעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא שם שמיים מתחלל. זאת אומרת, אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר בדיבורים שלנו, בעניינים שלנו, בדרכים שלנו, בתהלוכות שלנו. אבל מה שכן אנחנו צריכים לדעת, לא העניין הזה שבאים ויוצאים על מישהו ספציפי, שעכשיו הוא לא בסדר, אלא שכל אדם צריך לבוא ולבחון את אמות המידה. האם הרב הזה כדאי לבוא וללמוד תורה ממנו, או לא כדאי? ואז כל אדם יכול לבוא ולהחליט, גם בלי שהוא יבוא וישמע שהרב הזה לא בסדר, או כל דבר אחר. גמרא אומרת, מסכת חגיגה, דף ט"ו עמוד ב', וגם במועד קטן, דף י"ז עמוד א', אם הרב דומה למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיו, ואם לאו, לא יבקשו. מה זאת אומרת? מה המיוחד? מה המיוחד שאתה תאריך שהרב שלך יהיה כמו מלאך? הגמרא באה ולומדת את זה מהפסוק במלאכי, בפרק ב' פסוק ז', כי שפתי כהן ישמעו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. זאת אומרת, הגמרא מביאה פסוק, אם אתה רוצה לבוא וללמוד ממישהו, שהרב יהיה דומה למלאך. אם הרב דומה למלאך, חזק וברוך, אתה יכול לבוא וללמוד ממנו. אם הוא לא דומה למלאך, לא. עכשיו, מה זאת אומרת דומה למלאך? שיהיה לו כנפיים, שיוכל לעוף, שמה, שיראה דרך קירות, מה זה דומה למלאך? היום אנשים הופכים את זה למשהו מיסטי. אם הרב שלו יודע להגיד לו דברים אישיים, כל מיני דברים שהוא כאילו רואה ואינו נראה, כל מיני דברים כאלו של ניסים, זה קונה אותו. זה קונה אותו. וברור שזה קונה אותו, כיוון שהיום האנשים אוהבים מאוד מאוד את דרכי המסתר, הנסתר. בשעה שיש לך משהו נסתר, אתה יכול לקנות כל מי שאתה רוצה. כן, יש עליך איזה כתרוג, יש עליך איזה עניינים, יש מים קדושים, יש מפה ומשם. אבל פה אנחנו צריכים לדעת מה הגדר של מלאך. ועוד יותר, לא רק מה הגדר של מלאך, גם מה ההסבר בזה. מה ההסבר בזה? אנחנו צריכים לבוא וללמוד את הנושא ההלכתי. הגמרא שם אומרת על רבי מאיר, רבי מאיר למד תורה מאחר. אחר היה אלישע אחר, תחילתו תנא קדוש, סופו פקר, יצא לתרבות רעה. איך יכול להיות? איך יכול להיות? הרי אסור לבוא וללמוד תורה ממי שלא הגון. התוספות שם במועד קטן דף ז' עמוד א', שואלים ממה שאמרו בחגיגה, שמותר ללמוד מתלמיד חכם שאינו הגון, כמו רבי מאיר שלמד תורה מאחר. אז תוספות כבר שאלו את זה. עונים תוספות, דווקא תלמיד חכם יכול ללמוד תורה ממנו, לפי שלא ילמד ממעשיו. אבל אם אינו תלמיד חכם, אינו רשאי ללמוד לפניו. וזה בעצם גם הכוונה של הגמרא שם. הגמרא שם בחגיגה גם שואלת את זה. ואומרת הגמרא, לא קשיא, הא בגדול, הא בקטן. מה הכוונה גדול? גדול לא הכוונה בן אדם מבוגר, אלא לפי גדלות תורתו. אם הוא תלמיד חכם גדול, שאתה יודע שלא ילמד מהמעשים הקולוקיים. הגמרא אומרת תמיד, יאליף מי מקלקלתא. אם הם רואים איזה רב שפה ושם מפשל, אומרים, עזוב, זה מותר.
לא אומרים אולי הרבתאה, אולי משהו. ילפי ממקלקלטה ולא ילפי מתקנטה. מדברים מתוקנים שהרב עושה, זה רק הוא, הוא מחמיר. אבל קלקול, עד הסוף. זה הדרך של האנשים. לכן צריך לדעת מאוד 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 לבוא ולהיזהר מזה. לבוא ולהיזהר מהדבר הזה. ובוא נראה כמה וכמה תשובות בפוסקים, איך הפוסקים התמודדו עם זה במשך השנים. היו הרבה מקרים שלצערנו, הרבה רבנים, שיותר נכון הם לא היו רבנים, הם היו רבנים. מה היה הרעות שלהם? היו מתמנים על ידי הממשלה, היו רחוקים, חלקם היו רפורמים. עד כדי כך שכבר נהיה תואר שרב מטעם הממשלה זה רב שבעצם הוא לא רב. שאלו פעם איזו קהילה יהודית, למה מיניתם רב מטעם הממשלה שהוא מגמגם? ואף אחד לא מבין מה הוא אומר. אז הם אמרו להם, כי לא מצאנו מישהו אילם. עד כדי כך פחדו שידבר. עדיף שלא יבינו אותו, עדיף שיש שתק, כך מזכורת, תעזוב אותנו. עד כדי כך. בדרך כלל, כל קהילה הייתה בוחרת את הרב שלה. כשהקהילה הייתה חזקה, הייתה בוחרת רב חזק. כשהקהילה הייתה בעייתית, היא הייתה נלחמת ברב החזק. ואז היה מלחמה, מי מנצח? הרב או הקהילה? אבל כשהמלכות התעוררה בזה, כשהמלכות הייתה באה ומשלמת את המשכורת לרב וכדומה, אז זה היה בעיה, ובדרך כלל הם בחרו את מי שהיה לו יותר קשרים, יותר פרוטקציה, יותר פוליטיקאי, שהוא רחוק מאוד מדרכה של תורה. אחד מגדולי הלוחמים בתורת ההשכלה וגם בדברים הללו הוא המהר"י אסד, רבי יהודה אסד. הוא נולד בשנת 1794, ונפטר בכף ג' בסיוון, 1866. הוא היה אב בדין, ראש ישיבה, פוסק, מגדולי חכמי הונגריה, והתשובות שלו בהלכה היום מתבדרים בכל הבתי המדרש. ממזרח וממערב, מצפון ומים. ללא הפסקה, הוגים בתורה שלו. ובחלק אורח חיים, בסימן למד ה', שאלו אותו, האם יש לפטר רב שעובר עבירות ופוסק נגד הדין? זאת אומרת, לא אמרו שהוא לא רב. יש רב, אבל פוסק נגד הדין. הרב הזה חושב שהוא יותר חכם מחזן, יותר חכם מהשולחן ערוך. אז הוא בא ומפרט. יקרתכם, קיבלתי לעת ערב יום אתמול מבית הדואר. הוא אומר, קיבלתי כבר אתמול את המכתב, היום אני כבר עונה על זה. ותוכו ראיתי את שאלתכם, כלומר, היה לכם שאלה, על היי דסני שום מענה. זה מושג מהגמרה. הגמרה אומרת שיש אנשים שסני שום מענה, אפילו שהוא תלמיד חכם, אבל יש עליו שמועות לא טובות. שהוא מחליף חוקי דתנו כאהבת נפשו לרוח היום. ביותו אחד מן הרבנים. כבר הוא כותב עליהם, הרבנים. החדשים, מקרוב משמש בהוראה בעירכם, בשם רב מורה רעה, רחמנא ליצלן. ובפרטות מקצת מעשיו אשר לא יעשה כן בישראל, הוא הולך על ארבע. הוא בא ומפרט, ארבעה עבירות שהוא עשה, אבל הוא מקנה אותו, הוא הולך על ארבע. מי הולך על ארבע? כלב, בהמה. אז הוא אמר, ארבע דברים שהוא עשה, הוא הולך על ארבעה. כך הוא מקנה אותו. אז כבר אנחנו רואים שכבוד הוא לא נהג בו. הדבר הראשון, מישהו מסוים. שאלו אותו מקהילת קודש שטוהל ויינסבורג. אז אחד מאלו שהיה שם, אחד הרבנים שלהם שהיה שם, והם אמרו לו שהרב שלהם עשה כמה עבירות. מה העבירות? הדבר הראשון שכתב בידיו ממש בלשון ובכתב דייץ', כמובן זה הכתב האשכנזי, ביום טוב של ראש השנה בפני עדים. כותב בחג. השני,
שפרסם ברבים וכתב לראשי העדה של קהל ישראל, שעבודת הקורבנות הסירו אנשי כנסת הגדולה מעצמם לפי רוח הזמן, והחליפו אותם במצוות התפילה ושירים נעימים לאוזן. אנשי כנסת הגדולה, אתה יודע למה הם ביטלו את הקורבנות? לא בגלל שנחרב את המקדש ואסור להקריב קורבנות, פשוט הם אמרו, בוא נהיה אנשים נחמדים, נהיה קדמה. עכשיו קורבנות ודם ולכלוך וסירחון, בואו נעשה, נחליף את הקורבנות בשירים. קדמה. זה החטא השני שהוא עשה. דבר השלישי, רצה לפתות עדתו, כוונת הקהילה שלו, שיאותו ויסכימו להעביר את יום טוב שני של גלויות בזמן הזה. לא צריך היה משמור יום טוב שני של גלויות. והדבר הרביעי, שמספר את זקנו בכל המועד. מוריד את הזקן על ידי משחה, לא בתער, על ידי משחה בכל המועד, שזה הסוף. ואתה נפשכם יבטא לדעת אם על פי דין תורתנו הקדושה ראוי הוא להניחו בגדולתו, או אם מחויבים אתם להורידו ולהעבירו שלא יקרא עוד בשם רב. מה עושים? שאלה שאלה. הנה, לא אסתפק שכל הדברים הללו וכל השמועה ששמעתי, אין כאן שאלה. כי על כל אחת ואחת מארבע מראות נגעים האלו, הוא פסול להורות על פי דין תורתנו הקדושה. אפילו מה יעשה אחד מהם. וגם לשמש בשם רב כלל וכלל. כי אחר הוא, הוא קורא לו אחר, כמו שקראו אז לאלישה. מכל שכן, כי חוברו יחדיו אצלו כל אלו. על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. זה פסוק בספר עמוס, פרק ב' פסוק ו'. החכמים יודעים לשלב פסוקים, אגדות, מדרשים. אתה קורא את המכתב שלהם, אתה עברת על חצי תורה. כל התנך ומדרשי הספור, אתה רואה איך הוא מבזה את המועדות. הנה ידוע מאמר חז"ל, כל המעמיד דיין שאינו אגון, כאילו נוטע אשרה בישראל, גמרא בסנהדרין, דף זין עמוד ב'. ואין לך אגון יותר גדול, אין לך שאינו אגון יותר גדול מזה. שהוא משובש, ומופסד בדעותיו בעיקרי האמונה, ומקולקל גם במעשיו. עכשיו אם נשים לב, בכלל לא מדבר על עניינים של אמונה. הכל הארבעה האלו, הוא לא מדבר על עניינים של אמונה. מה הוא אמר? כותב ביום טוב של ראש השנה, פרסם ברבים שאנשי כנסת הגדולה, הם היו קצת, אתה יודע, חבר'ה מנים, לרוח הזמן, החליפו קורבנות בשיר. להעביר את יום טוב שני של גלויות, אנחנו לא צריכים היום, יש לנו לוח שנה. ומוריד את הזקן להיות יפה לכבוד החג בכל המועד. הוא לא עושה משהו באמונה. הוא אומר, אתה יודע מה השורש של כל האלו? הבן אדם הזה יש לו באמונה. הבן אדם הזה יש לו בעיות באמונה. והוא משובש ומופסד בדעותיו בעיקרי האמונה. ולא סתם בעיה באמונה, בעיקרי האמונה. ומקלקל גם במעשיו, ולא למד ולא שימש כל צורכו. הנה הוא חוטא ומחטיא את האחרים עמו. בפיתוי וביטוי שפתיים, ואז הוא מביא את הפסוק באיכה, פרק ב', פסוק י' ד', נביאייך חזו לך שב ותפל. אומר הנביאים, במקום להתנבות על עם ישראל שיחזרו בתשובה, מה יהיה אם הם לא יחזרו בתשובה, מה היו אומרים נבואות? נבואות של שקר, תפלות. אתה לא שומע שבת, לא נורא, לא נורא. הכל יהיה בסדר, רק תיתן את המעשרות עד כאן, הכל יהיה טוב. זה נקרא נביאייך חזו לך שב ותפל. ועתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע ממעמידם. וקיימלן בשולחן ערוך יורד היה סימן שין למדה לציף מבית, תלמיד חכם או אב בדין ששמועתו רע, אפילו תלמיד חכם, לא מישהו שאתה יכול להתווכח עם הוא תלמיד חכם, תלמיד חכם, אב בדין, אבל יש עליו שמועות לא טובות. כגון שמתעסק בספרי אפיקורסים, אתה רואה אותו כל היום קורא ספרי אפיקורסים, פילוסופים, איך אתה רואה אותו? במיוחד שאתה שומע את הדרשות שלו. כל הדרשות שלו, שעות שהוא דורש, לפעמים לא מזכיר תורה. מזכיר רעיונות מהנצרות, מזכיר רעיונות מהפילוסופיה, הפילוסופיה היוונית, הפילוסופיה האריסטוקרטית. תגיד משהו מחז"ל. כלום. אפס. אז אדם שמתעסק בספרי אפיקורסים, או שחבריו מתביישים ממנו, ושם שמיים מתחלל על ידו,
שאומרים עליו, שר אלה מראה, הכוונה, מתבטאים עליו, שאלוקים יסלח לו על כל הדברים שהוא עושה, או שמזלזל בדבר אחד מדברי סופרים, וכל שכן מדברי תורה, מנדים אותו. וככה נפסק להלכה בסימן רש ממבב, סעיף ח', הרב שלא הולך בדרך טובה, אף על פי שחכם גדול הוא, וכל העם צריכים לו, גדול הדור, אבל פתאום מתחיל לפשל. אין למדים ממנו שאסור ללמוד תורה מפיו, ומכל שכן שאסור לסמוך על הוראותיו. מבחן ארוך, סימן רש ממבב, סעיף ח'. יורד דעה. והרמב״ם בסוף פרק ד' מלכות סנהדרין הלכה ט"ו כותב, מי שאינו ראוי לדון או להורות מפני שאינו יודע או מפני שאינו הגון, יש אחד הוא לא יודע, לא הגון, אבל עבר רש גלותא ונתן לו רשות. רש גלותא זה היה כמו המלך, זאת אומרת עשו בחירות, הוא ניצח בבחירות, ראש הממשלה מינה אותו, אתה תהיה מהיום הרב הראשי לישראל, אתה תהיה הראשון לציון, או שטעו בדין ונתנו לו רשות. אין הרשות מועלת לו כלום עד שיהיה ראוי. נתנו לו רשות, כולם בחרו אותו, כלום. מה הדוגמה שהרמב״ם אומר? אומר הרמב״ם, יש לי הוכחה. אתה יודע מה ההוכחה? שמה שבחרו בו זה אפס? אתה יודע מה ההוכחה שלי? שהרי המקדיש בעל מום למזבח, אין הקדושה חלה עליו. אומר, אדם מקדיש פרה בעלת מום למזבח, אין לה אוזן, לא חלה עליה הקדושה. למה? כי בעלת מום. אם אותו דבר, את הפרה הזאת היא בעלת מום. אי אפשר להקדיש אותה. אי אפשר להקדיש אותה. מה אתה תגיד? הוא קדוש, הוא כלום, הוא בעל מום. לא תופס בו קדושה. ובחומש בפרשת יתרו אומר המאריאס עד בשמות פרק י"ח פסוק כ"א, בפה מלא דיבר הכתוב ממעלות הדיינים, אנשי חיל, יראי השם, ופירש הרמב״ם בפרק ב' מלכות סנהדרין, הלכה ז', אנשי חיל שהם גיבורים במצוות ומדקדקים על עצמם וכובשים את יצרם עד שלא יהיה להם שום גנאי ולא שום רב, יהיה פרקם נאה. ויראי אלוקים כמשמעו. זאת אומרת, אתה רואה שבן אדם חייב להיות שומר תורה ומצוות ברמה אבסולוטית מוחלטת. אם לא, הוא לא ראוי להיות דיין. אם כן, פלוני, זה הרב הזה שאתם שואלים עליו, אין פחד אלוקים לנגד עיניו, לא מפחד מאלוקים, נזרקה בו מינות, ומושרש הוא בחטאו ופשעו בסירחון רביעי. זה על המשקל, מה שכתוב, שעם ישראל כשחטו, חטו בעגל, חטו במרגלים, חטו בסלב, חטו הוציאו את דיבת הארץ, אז משה רבנו אמר להם, עכשיו זה כבר סירחון רביעי, זה בעיה. כמה הקדוש ברוך הוא עוד יסלח לכם? אז הוא אומר, גם הרב הזה, זה כבר סירחון רביעי שלו. כבר סירחון... זהו, אי אפשר. הוא היה גם רב וגם דיין. אז הוא אומר, לא רב ולא דיין. ועל כן, מפורש יוצא דינו, שאותו האיש, היי גברה, אותו האיש, על פי דין תורתנו הקדושה להעביר הדרתו מעליו, תורידו לו את הבגדים של הרבנות, שלא ייקרא עוד בשם רב או דיין ממונה, הסר המצנפת והרמה עטרה, זה גם פסוק. אסור לקבל הוראותיו ושיבוש דעותיו בשום עניין מענייני הדת. וכתבי ההוראה, אם הוא כתב, ישמיך אחרים, שהם יהיו רבנים, כולם בטלים כחרס. ואין הקדושה חלה על בעל מום. הכל בטל. כל השמיכה בטלה, הכל כחרס הנשבע. פה הוא לא חילק ממה הוא היה אז טוב או לא טוב, כי פה משמע שהרב הזה היה בעייתי מתחילה. זאת אומרת, מריאס היה גדול הדור. דרך אגב, מסופר עליו שהוא מעולם לא הסתכל במראה. מעולם לא ידע איך הוא נראה. אחד הפעמים המלך קרא לכמה מחכמי ישראל שהיו צריכים לבטל את הגזרה, אז הוא הלך איתם, בדרך הם נכנסו לטרקלין של המלך, לסלון, כל החדר היה מראות. הוא בא ואמר להם, אל תפחדו, מלאך השם הולך איתנו, אנחנו נצא מכאן בחיים. ולא רק בחיים, אנחנו גם ננצח. אמרו לו, מלאך, איפה ראית מלאך? אמרו להם, איך אתם לא רואים? תסתכלו, תסתכלו, הוא מצביע עליו, הוא רואה שהוא מצביע על עצמו.
וזה מה אריה עשה. זה הקודש קודשים הזה. כן. יש תשובה נוספת של מארי אסד. בסימן למד זין. היחס לרב מן המחדשים. מה הפירוש? זאת אומרת, יש יחס לרב שהוא מתחיל לבוא ולחדש כל מיני. לפני כן, בסימן למד ו' ושלושם, הקהילה שהתרבו בה המתפרצים. זאת אומרת, אתה יודע למה הקהילה הזאת התחיל להתרבות בה המתפרצים? כי הורידו מהתינוקות של בית רבן של ללמוד תורה שבעל פה. אמרו שתינוקות של בית רבן רק ילמדו, אתה יודע מה? תנך, חומש, לא לומדים גמרה. אומר, אחרי שהורידו את הגמרה, גם התנך ירד, ואז כל הקהילה ירדה, ואז הם נלחמו ברבנים, הביאו רבנים אפיקורסים, הרסו את התורה. זה סימן... לא, גם בגיל צעיר, היום, ברוך השם, אלו שמזדרזים ללמוד, היום ילד בכיתה ג' כבר יכול לבוא ולהתחיל ללמוד גמרא. ילד בכיתה ב' יכול ללמוד משנה, ילד בכיתה א' יכול ללמוד משנה, אפילו לפני כן. בין שש למשנה, אם הוא יכול. וזה הסיבה, מה היו עושים המשכילים? תלמד תורה שבכתב רק. תלמד תנך. זה מה שעד היום עושים היהודים המשיחיים וכל הכופרים האלו. כי את התנך אתה יכול לשקמק אותו איך שאתה רוצה. לכן רבי אומר, מינו בניכם מן ההיגיון, אומר רשי מן המקרא. פסוקים אתה יכול ללמוד תמיד, אבל אם אתה תלמד אותו בגיל צעיר, אדם יכול להשתבש מזה. כל המשכילים היו גאונים בפסוקי תורה. בחורי ישיבה עד היום לא כל כך גדולים בפסוקי תנך. זה בגלל הדבר הזה שראו אותם גדולי הדור, שהמשכילים משתמשים לקחת את הפסוקים, אמרו עדיף שלא תלמד פסוקים. שב תלמד תורה שבעל פה. ובסימן למד זין, היחס לרב מן המתחדשים, מן המחדשים. אל קהל קדושים וחושבי שמו. פה הוא כבר מודיע שהקהל עצמו היה בסדר. הקרב שלהם בעייתי. העומדים על הפקודים בראש פינה למשמרת התורה ומצוות, ומצוות השם, מנהיגי עקרות. מה זה עקרות? ראשי תיבות, אלופים, קצינים, ראשים וטובים. דקריית קודש, דיולה. יפרוס השם עליהם סוכת שלמה. המכתב הזה, למי הוא מיועד? לדוקטור יצחק וילהלם בק. הוא היה מראשי הרפורמים בזמנו, הוא מת בסביבות שנת תפרש סמך. לפני 120 שנה. הוא לא היה הרב של העיר, אבל הוא מונה על ידי השלטון כדרשן. הוא היה הדרשן. אז אין מה לעשות, אז הביאו אותו לדרוש בבית כנסת. והתחיל לשמוע את השטויות שלו, ואנחנו בעזרת השם נעבור על התשובה, איזה מרורות הוא שופח על הדוקטור הארור הזה. יקרת מכתבכם קיבלתי בה הודעתון מצערכם שהגיע לכם מן הצער, הסורר לפי שעה. הוא קורא לדוקטור יצחק וילהלם, זה צער הצורר, כמו שקראו לאמן. למה הוא סורר לפי שעה? כי הוא קיבל היתר מהמלכות שהוא הדרשן. אז חייבים להביא אותו. עכשיו, מה עשה אותו ארור? מעשה תעתועים שעשה ביום טוב של ראש השנה, בשני הימים, שביטל מצוות היום מקרא קודש, יום תרועה בסדר היום. אומר, לא צריך היום, לא תקיעת שופר, לא עניינים, אז בואו נלך נחגוג, נעשה מנגל. חטא בנפשו והחטיא אחרים באופן מכוער הרבה, וגם הלך לערכאות, על שלא הניחו הציבור לדרוש שנית. הציבור קדוש, לא רוצים לשמוע אותך. לא רוצים, תלך הביתה. הלך תבע אותם בית משפט. כי הרי הוא ממונה כן? ממונה מטעם המלך. זה מזכיר בדיוק את הכפייה הדתית שעשו הכנסייה. האינקוויזיציות. חייב לשמוע. אז היו יהודים שהיו שמים צמר גפן בתוך האוזן שלהם כדי לא לשמוע דברי בלע. זה מה שהוא עשה. הלך לקבול בערכאות שלא הניחו הציבור לדרוש שנית, והם כתורה וכמנהג עשו, והוא פשע. וגם ראיתי הפרדיג שלו, הפרדיק זה הדרשה שלו מראש השנה, אגמה נפשי מאוד על צער הדור, עד איכן הגיעה העזות להעמיד בראש בור וריק מיראת השם ומתורה כזה שלא ראה אור השם. מה, מה אתם, איך יכול להיות שכזה בור שמו אותו בכלל לדרוש?
ואם יש בו רק ריח יראת השם וריח תורה, לא היה מריב בנפשו לעשות חילול השם גדול כזה, אשר בזה הגדיל אבונו מנסו, שגם יום הכיפור לא מחפר. כמו שנאמר בישעיהו פרק כ"ב פסוק י"ד, אם מחופר האבון הזה לכם אתם מותון. מחלל שם שמיים, בראש השנה אומר להם לא צריך תפילות, לא צריך שופר, לא צריך כלום. הולך לערכאות, תובע אותם שיכריחו אותם לשמוע את השטויות שלו. יקרנה, אומר, תראו לו מה כתוב את משפטו חרוץ ברמב"ם מלכות תשובה בפרק שלישי על החוו. פרנס עמתי למה יתרה על הציבור שלו לשם שמיים, כי אם לכבוד עצמו אין לו חלק לעולם הבא. ובמסכת מגילה דף קפה עמוד ב' האימן דסני שהוא מניע, הכוונה אדם ששומעים עליו שהוא נואף, שהוא מתעסק בעניינים של פריצות, שרי לביזויה בג' ושין שלו, הכוונה מותר אפילו לקלל אותו ולדבר עליו גס, להשפיל אותו. וזה לא לומד גם הלכות דיינים, ועמד על פי השררה שלא ברצון הציבור ושלא ברצון חכמים, ואסור לעמוד מפניו ולא לנהוג בו שום כבוד. אסור לעמוד, נכנס לבית כנסת, תשב, בכוונה. ככה נפסק בחושן משפט, סימן ג' סעיף ד'. וכבר מניאז, כן, אשר הדיוטה הוא קפץ בראש להיות רב החובל, הוא אומר אפילו לא רב, רב החובל זה הנהג של האונייה. הוא אומר, הוא לא יכול להקריל, הוא לא יכול לקרוא לו רב אפילו. אז שהוא מזכיר אותו, אומר, רב החובל. ויראו שהוא עליו גדולי הדור, שהוא לא בסדר. מיד גזרתי אומר על תלמידי הרב, מורנו רבי שלמה דויץ', נרו יאיר, אב בדין קהילת קודש אפילשק, שיפרסם בדפוס בכל העיתונים שהוא מבטל את הכתב הסמיכה שהוא נתן הוראה לאותו רב. התלמיד שלו פרסמו שהוא נתן יותר הוראה לאותו רב. הוא אמר אותי לו ישר, תפרסם בכל העיתונים שאתה מבטל את הכתב סמיכה. והוא בטל ומבוטל כי אחר כך נשבר. וענה לי תלמידי הרב, מעולם לא נתתי בידו סמיכה ליתר הוראה. הם משקרים. זאת אומרת, גם זייף. ואין אתה אשר הקדיח תבשילו ברבים בחילול השם הגדול, ותחת אשר ביום הדין, ביום הזיכרון, היה לו לבקש רחמים. נהפוך הוא, עורר מדנים, עשה מחלוקת, מצייר את הציבור בחוזק יד. החיוב עלינו לבטל את המעוררים המנקפים ומקללים ומחרפים את מערכת ישראל, זרע ברוכי השם, ודתי ומנהגי אבותינו הקדושים, ולשבור את תוקפו. אומר הרב, עכשיו בלי משחקים, בלי ענבה, צריך לשבור אותם. והנה קיים עלן בשולחן ערוך יורה דעה, בסימן שהיא למדה לציף מבית, תלמיד חכם או אב בדין ששמועתו רעה, כגון שמתעסק בספרי אפיקורסים, או שחבריו מתביישים ממנו, ושם שמיים מתחלל על ידו שאומרים עליו שיסלח לו אלוקיו, או שמזלזל בדבר אחד מדברי סופרים, כל שכן בדברי תורה, מנדים אותו. ובסימן רשמ"ו סעיף ח' קיים עלן, הרב שאינו הולך בדרך טובה, אף על פי שחכם גדול הוא וכל העם צריכים לו, אין למדים ממנו, שאסור ללמוד תורה מפיו, ומכל שכן שאסור לסמוך על הוראותיו. יש כאן הגעה מהבן של המערי אסד, הוא מביא עיין בשלה בפרשת כי תיסע באות י"ז על הפסוק בשמות פרק ל"א פסוק ב', ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, הרמב״ם בפרק חמישי בהלכה י"א מהלכות יסודי התורה, כותב שמי שזוכה להיות מנהיג בישראל צריך להיות מלא חוכמה, דעת, הגון בעיני אלוקים ואדם, וצריך שיהיה ניכר במעשיו, בדיבורו, בהילוכו, במלבושיו, במאכלו ומשקהו באופן היותר נאות. אומר, כל הדברים האלו אין בו. חוזר המערי אסד ואומר, הרמב״ם בסוף פרק ד' מלכות סנהדרין הלכת ט"ו כותב, מי שאינו ראוי לדון או להורות, ואז הוא מביא את המקור הזה שאין קדושה חלה, כמו שאין קדושה חלה על בעל מום. ואז הוא אומר, אם כן, פלוני ענה לדוקטור הזה, שסני שהוא מנה, שיש עליו שמועות רעות, ואין פחד אלוהים לנגד עיניו, ונזרקה בו מינות. ומושרש הוא בחטאו ופישו על פי המעשים אשר הצעתם אתה. מפורש יוצא דינו על פי דין תורתנו הקדושה, להעביר מעליו את כיסא הרבנות. ואסור לקבל הוראותיו ושיבושי דעותיו. וגם הוא, כל ההסמכות שהוא כתב יהיו בטלים.
אז לכן, השאלה הזאת, הרי הוא לא ראה את זה, השאלה הזאת צריך לדעת ככה. כל דבר שהוא מפורסם, ככה גם פוסק החפץ חיים, כל דבר שהוא מפורסם בכל העיר, לא צריך לראות. זה דבר שהיה מפורסם. רב כזה שמחלל את ראש השנה בפרסיה, שקהלה זה לא פסיק. עוד יותר, פה הם שואלים אותו, הוא הכיר את השואלים שהם צדיקים וקדושים. הם לא שואלים בשביל לדבר לשון הרע. הם לא שואלים כדי לחסל חשבונות. הם שואלים כדי לבוא, מה עושים כזה דבר? מה עושים? זה פלא, תחשוב, מביאים דרשן, באמצע ראש השנה, אומר להם, יאללה רבותיי, בואו נלך נעשה מנגה, לא צריך, לא שופר, ולא תפילות, ולא תחנונים, ולא סליחות, עזוב אתכם, מה אתם בוכים סתם? איזה כאב זה. ואחרי שאומרים לו, לא רוצים לשמוע אותך, מה הוא אומר להם? מכאן הולך לבית משפט. פותח להם תיק במשטרה. זה אדם רע ומנובל. אז אחרי שהוא פסק את דינו, אחרי שהוא בא ואמר את כל הדברים האלו, וגם הוא הזכיר במכתב את כל העוולות שלו. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולהגיד סתם. זאת אומרת, זה לא... הוא לא עשה את זה. הנה, הוא הזכיר את הכל, הביא את העדויות, הביא את כל הדברים האלו. ולכן, כל אדם שבא ובודק, הנה, נכון, הוא עשה את זה, זה אותו בן אדם. זה אותו בן אדם. ולצערנו, לאורך כל הדרך של עם ישראל, לאורך כל התקופה, לאורך כל העניינים, היו כל כך הרבה, כל כך הרבה בעיות בעם ישראל, היו כל כך הרבה אנשים שלצערנו, החשיבו את עצמם לרבנים. ואנחנו נבוא ונראה קצת כמה תשובות שפלא, פלא גדול. התשובות האלו הודפסו בשו"ת אור לציון. חלק ה' שמדבר על שאלות ששאלו אותו מדורנו, לא תגיד לפני 200 שנה. בפרק א', חכם בן ציון אבא שאול, כן? בדורנו. פרק א', סימן ת' ז'. אור לציון, חלק ה', כל החלק מדבר על הלכות שחיטה וטרפות ועוד. שאלה, אדם שמתארח במושב ורואה שהשוחט המקומי, שוחט, חולב את פרותיו בשבת באמצעות מכונת חליבה חשמלית בלי שעון שבת. או שרואה אותו מטלטל מחוץ לעירוב של המושב. האם מותר לאכול משחיטתו? טלטל! לא עושה, מוריד את הכובע ומחזיק אותו ביד. חוץ לעירוב. אתה רואה שיש פה עירוב, נכון? למה אתה? עזוב אותי, אתם סתם מחמירים, אתם יותר מדי. אני לא נהגתי ככה. שאלו את הרב ציון, מה לעשות איתו? תשובה. המחלל שבת במזיד בפרסיה אפילו פעם אחת. ואפילו לתיאבון. לא להכיס, לתיאבון. דינו כגוי. אסור לאכול משחיטתו. אפילו בדקו את הסכין שלו וראו ששחט כהוגן. מישהו הסתכל, בדיוק. עשה בדיוק הכל לפי ההלכה. בפרסיה היינו שמחלל שבת בפני 9 יהודים, ודווקא במלאכת שבת האסורה מן התורה. אבל אם ראו עובר על איסור דה רבנן, כגון טלטול בקרמלית, שזה לא מקום של רשות הרבים, או במקום שאין עירוב, בקרמלית, או שמשום עיבוד ממונו, הוא מורה היתר לעצמו לחלוב פרותיו במכונה חשמלית, אבל לא עובר על מלאכות הידועות שהן מדאורייתא, וכמו כן הוא שומר את שאר מצוות השבת, עושה קידוש ומתפלל, אין דינו כגוי ושחיטתו מותרת. מה הוא אומר? הוא אומר, אם הוא מתפלפל, הוא אומר, אתה צודק, צריך לשמור שבת. אבל בסיטואציה הזאת, אם אני לא עושה את הפעולה, כי זה החשמל לא עושה את הפעולה, וזה משום הפסד ממון, וזה וזה וזה, אומר, זה בסדר. אם אתה רואה שהוא שומר את כל השאר, אז יש לו תירוץ, למה בדבר הזה הוא עושה, אז עוד אפשר. אפשר לאכול משחיטתו. אין דינו כגוי. פה הוא מעריך, כי פה בעצם בפעולה של החליבה, אם זה נעשה על ידי חשמל, אז זה לא הוא חולף. הרב בן ציון, בכל השיטה שלו לאורך כל הדרך בפסיקה, שכל פעולה חשמלית היא לא מיוחסת לבן אדם. הרב עובדיה חולק עליו, יש בזה כמה נפקמינות, לכולה ולחומרה. למשל, ציצית שטבעו אותה עם מכונה, שעשו את הציציות. כל ציצית היום שאתה מקבל את החוטים, החוטים טבועים.
כל חוט הוא מגולגל עם כמה, שטבעו אותה עם מכונה. לפי הרב בן ציון זה כלום, פסול לציצית. כי מכונה, היא לא יכולה לבוא ולטוות לשמה. או מצות מכונה. אי אפשר לעשות מצות מכונה לשמה. לפי הרב עובדיה, אין בעיה. המעושה שאתה עשית, המעשה הראשוני של ההדלקה של הכפתור, זה בסדר? אותו דבר לכולה. הרב בן ציון אומר, בישולי גויים, אם זה בישולים מתוך כלים חשמליים, אין בישולי גויים. הגוי, אם יש לו מתגנת גדולה חשמלית, הוא הדליק. הפעולה הראשונה שהוא הדליק, לא בישלה. מה בישל? כל הפעולות שהוא עושה אחר כך, זה לא הוא עושה. יש הרבה פוסקים שמקלים כל המסעדות לאכול בישולי גויים, שאין חשש של כשרות, שהמאכלים כשרים, אבל שאין בישולי גויים בעניינים חשמליים. הרב עובדיה חולק על זה. יש לו קולות אחרות, באופנים אחרים. אבל פה מכל מקום, הוא אומר פה בעצם שיש לו איזה היתר, והפעולה החשמלית שהוא עושה זה לא הוא. נו. אז זה בעצם, אנחנו רק רואים שכבר היה כן לעולמים. זאת אומרת, הרבה אנשים אומרים, מה, איך יכול להיות? רב, והוא מתנהג ככה. אם הוא רב, נגמר. מותר הכל. אז הם מספרים, רבי ישראל מסלנט, יום אחד נכנס לאיזה אכסניה. איך שנכנס לאכסניה, תפס אותו המנכ״ל המלון. תגיד לי, אתה שוחט? אני צריך שתשחט לי שתי עופות. לא, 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 אני לא שוחט. אחרי חצי שעה מגיע אליו רבי ישראל מסלנט, אומר לו, תגיד לי, אתה יכול להלוות לי 1,000 שקל? אמר לו, רגע, איך אני מכיר אותך? אולי אתה גנב. אמר לו, מה, לפני רגע שמחת שכל העולם הבא שלך יהיה בידיים שלי. לשחוט לך עופות. אם אני לא הייתי שוחט, סתם הייתי רשע, שוחט לך, מטריף לך, ואתה אוכל נבלות וטריפות. היית אוכל. אבל אתה עובר כל כזית וכזית, אתה עובר עבירה דאורייתא. ונתמתם בה, המוח שלך נהיה מטומטם. אתה לא תקלוט את התורה. אתה חוטא ומחטיא את הרבים. כל זה שמחת. ובשביל 1,000 שקל אתה לא סומך. איי, איי, איי. יש לו עוד תשובה בפרק א' בסימן כף ג' האם מותר לאכול משחיטת שוחט השייך לקבוצה הכופרת בחוכמת הקבלה? כגון קבוצת הדרדיים. זה סוג של תימנים שכופרים בעניינים הללו. אז הוא כותב שאדם שכופר בחוכמת הקבלה, שחיטתו כשרה בדיעבד. בוא נלמד קצת יותר את הנושא הזה. קבוצת הדרדאים הזאת התחדשה לפני כמה דורות על ידי אחד בתימן, כתב ספר שלם נגד הזוהר. ספר נקרא מלחמת השם. ספר הזה הוא מחרף, מגדף את הזוהר, את המקובלים, ויצאו נגדו כל גדולי הדור. וכל הדורות אחריו. ובאמת, השקפתם הוא פגם גדול בעיקרי האמונה, ועתידים ליתן על כך את הדין, ככה אומר חכם עציון. כי יש בזה משום לא תסור מכל אשר אמרו לך ימין ושמאל. מאחר וכבר קיבלו כל גדולי ישראל שהקבלה היא קבלה אמת מפי רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, ולכן אסור היה להם לסור מדבריהם, והיו צריכים לבטל דעתם. לחכמי ישראל. ולא לסמוך על סברתם. כי המערער על הקבלה הרי הוא מערער את אמונת חכמים, כי הקבלה היא יסוד גדול בדתנו ואמונתנו שהנגלה והנסתר תואמים ומשלימים זה את זה. ככה הגר"א בפירושו למשלי בפרקי פסוק י"ח כותב, כשתבין הסוד תראה הפשט איך הוא נכון ואמת. ושמעתי שאומר אחד הגדולים שהכופרים בתורת הנסתר בגלוי, כופרים בתורת הנגלה בנסתר. מי שכופר לך בתורת הנסתר, בגלוי, בפרסיה, תדע לך, הוא כופר גם בתורה הנגלית, בסתר. כופר לגמרי. כל זה בישות אור לציון, פרק א', סימן כף ג'.
שוב תור לציון, חלק ה', פרק א', סימן כ"ג. ומשום כך לכתחילה אין ליתן לשוחט כזה לשחוט. אבל מכל מקום, כיוון שמאמינים בשאר חלקי התורה שבעל פה ומדקדקים, זאת אומרת, אין איזה הלכות בזוהר איך לשחוט. יש, זה לא שונה, מה שכתוב, אז הם לא בעצם מסלפים את ההלכה כדי שיהיה להם עכשיו איזה בשר מיוחד לפי השחיטה שלהם, שלנו זה טרף. לכן הוא אמר, אפשר לשחוט. דוגמה נוספת שהוא בא ודן, שאלה לפני כן, דברי, הם לא כל החכמים, הם רק אומרים, הזוהר וכל מה שזה, זה חס ושלום, זה לא מרבי שמעון ברוך חי. הם לא, רבי שמעון ברוך חי קודש קודשים. הזוהר לא ממנו. זה סתם המצאות. כן, לא, לא, זה יותר. זה יותר חמור. זה יותר חמור. זה אנחנו נדבר על זה בהמשך. בעזרת השם. נדבר בהמשך על אלו שכופרים בגדולת חז"ל. לפני כן, יש לו עוד שאלה לגבי האם מותר לאכול משחיטת הקראים. קראים. אז הוא כותב, בזמן הזה שחיטת הקראים אסורה, אפילו עומד ישראל כשר על גביהם ובודק להם את הסכין. למה? למה? קודם כל, מי הם כת הקראים הזאת? התפארת ישראל במסכת ידיים, בפרק ד' משנביו, כותב שהקראים הם כת רעה אחרת שקמה מאות שנים אחרי הצדוקים בימי הגאונים. זאת אומרת, לפני 1,000 שנה, על ידי איש אחד ושמו ענן, שחרה לו שלא מינו הוא נשיא. לא קיבל כבוד. ולכן יצא והתפקר וכיחש לתורה שבעל פה. אז הם כמו ממשיכים את הרעיון הזה של הצדוקים. וכותב הרב בן ציון, אפילו שיש כאלו שהחשיבו את הקראים כתינוקות שנשבו, זה לא הקראים של זמננו. למה? הקראים של זמננו הם כופרים גמורים שהרי אנו מנסים בכל יום להחזירם למוטב, שיאמינו בתורה שבעל פה, והם מחרפים ומגדפים אותנו, ואינם מוכנים לקבל קבלתנו. זאת אומרת, כמה שאנחנו מנסים לשכנע אותם, מחזיר אותם בתשובה, הם מחרפים אותנו. יצאו מקהל הדת ישראל. עכשיו אנחנו נבוא לשאלה נוספת, גם חכם בן ציון, בפרק א', אותו מקום, אור לציון, חלק ה', פרק א', סעיף כ"ח, הוא בא ונשאל בדבר הזה, שוחט אפיקורוס, כגון המבזה תלמיד חכם. או מגלה פנים בתורה שלא כהלכה וכדומה, האם שחיטתו כשרה? זה שאלה לצערנו, הדבר הזה מצוי. לצערנו גם יש כאלה שקוראים לעצמם רבנים. זה כואב הלב. כואב הלב הדבר הזה. כן, אבל רב לפעמים יש לו פחות אחריות משוחט. כי רב לפעמים משתמשים בו בתור עציץ. חזן, וזהו, שוחט מאכין לבלות וטרפות. צריך מאוד להיזהר. יש הרבה רבנים שהתפקיד שלהם רק עציץ. תהיה חזן, תשיר שירים, תקע בשופר. אפשר להביא גם רובוט. שוחט זה בעיה. אז פה, בהערה הוא כבר מביא, הבית יוסף בסימן קי"ט, ביורה דעה, מביא בשם רבנו יונה, שמי שאינו מאמין בדברי רבותינו זיכרונם לברכה, הוא מין ויינו נסך וחשוד על כל התורה. אומר, כופר בתורה שבעל פה. לא, חז"ל לא בדיוק זה לא נכון, זה כן נכון, כמו הכופרים האלו, המשיחיים ועוד וכדומה. כל הדומים. או. כבר. אומר על זה הפריטואר, מי זה הפריטואר? אור חיים הקדוש. שמה, בסימן קי"ט, סעיף קטן ח', על הבית יוסף. מכאן ראיה ברורה. לכל מי דאבינא צווחי, כל מה שהייתי צועק, על קצת מבני עמנו שבערי אדום,
שדיברתי איתם כמה פעמים, ואמרו לי בפירוש שלא מאמינים בדברי חז"ל, רק במה שלעצמה מסתבר, מה שנראה לי. זה לא כל כך נראה לי, עזוב, זה לא. וגילו לי כי כל בני העיר חושבים כן ואומרים כן בפיהם, ומעתה הרי הם כגויים לכל דבריהם, ואין להאמינם כלל, ואין מצטרפים לעשרה. כגויים. לגבי, בוא נסיים את התשובה של הרב בן ציון, וקודם נדבר על האגדות. שוחט שהוא בעל דעות המוזכרות בפרק חלק, שנקראים בעליהם בשם אפיקורסים, שאין להם חלק לעולם הבא, וכן בעלי שער דעות כוזבות, הרווחות בהמון, שחיטתם כשרה אף אם לא בדקו את סכינם. ורק מייסדי ומפיצי דעות אלו, הרי הם בכלל אמינים והאפיקורסים, ושחיטתם פסולה. מה הרב בן ציון אתה צריך לחלק? בין אותם האלה שהולכים כעיוורים וככסילים, אחרי, שמעתי איזה משהו, איזה רעיון, בדיוק, זה לא באמת תורה שבעל פה, לא חייבים. אתה צריך לחלק בין בורים לבין מייסדי השיטה. מייסדי השיטה הם האפיקורסים, הם הכופרים, הם שחיטתם פסולה, הם לא בכלל זרע ישראל, לא מצטרפים למניין, והרי הם כגויים לכל דבריהם. אבל אלו מסכנים, אין לו כוח להתמודד. הוא שמע איזה הרצאה מאיזה דוקטור אחד שנראה טוב, שמדבר טוב, אין לו כלים להתמודד, משתכנענו, תאמין לי, אתה צודק. מה ההבדל? מייסדי השיטה, אלו שהקימו את הקט הזאת, את הקבוצה הזאת, אלו שבאים והולכים ודורשים ומדברים, הם מסיתים ומדיחים. אז כל אחד שהוא מסית ומדיח ומדבר, אומר אותם, אין להאמינם כלל ואין מצטרפים לעשרה, והם כגויים לכל דבריהם. אבל אלו שמסכנים נפלו בפח שלהם, מסכנים. אנחנו מתפללים שבעזרת השם יצאו מהפח, הפח נשבר ואנחנו נלמדנו. אבל האפיקורסים הגדולים הללו זה אלו שמייסדי השיטה. עכשיו לגבי האגדות חז"ל, צריך לדעת, כיוון שדברי האגדות חז"ל ברובם לא נאמרו כפשוטם. יש על זה עריכות בדברי המהר"ל ובדברי המהרש"א ובדברי... אז הרבה פעמים שבן אדם אומר שהוא לא מאמין לאגדת חז"ל, כמו שהיא כתובה, זה לא כופירה. כן, לא, אז עכשיו דבר נוסף, יש רמב"ן. הרמב"ן בוויכוח שלו עם פראי פול, היה יהודי משומד שהכריח את הרמב"ן לבוא ולהתווכח איתו, והוא הביא לו הרבה מדרשים שיש משם הראייה כביכול לימח שמו וזכרו. עכשיו במדרשים יותר קל לבוא ולהגיד אותם, או זה, כי זה לא כמו הלכות שהם כמסמרות נטועים, שחור לבן. או, אגדה, ואנחנו... איך מישהו אמר? אתה לא יודע מה קדם למה. האם האגדה קדמה לימח שמו וזכרו, או ימח שמו קדם לאגדה? אם האגדה קדמה לימח שמו וזכרו, אז פשוט הוא הסתכל מה לעשות ועשה, אחרי היה לו כוחות אומה. ואם האגדה נכתבה אחר כך, אז הם אמרו שהוא עשה. אחרי שקראו באגדה. זאת אומרת, אין לנו איזה משהו ברור באגדה. ולכן אמר לו הרמב"ן, אנחנו לא חייבים להאמין בכל האגדות. כך הוא ענה לפרייפול. פרייפול התלהב. אז אתה כופר בתורה שלו? אמר לו, חס ושלום. כל דברי חז"ל בדינים, מקבלים. במדרשים, באגדות לא חייבים, מיוחד גם שיש אגדות סותרות, אפשר ליישב את הכל. הרבה פעמים דברי חז"ל באגדות זה כמו כתב סתרים. לא, אפילו לא אגדות שהן נראים מוזרות וכו' וכו'. אפילו אגדות ומדרשים, זה המדרש, זה החלק היותר פנימי. אם אנחנו נשים לב, נראה, יש פרדס התורה, פשט, רמז, דרש, סוד. לכאורה, אם אנחנו היינו אומרים את זה, מה היינו אומרים? פשט, דרש, רמז, סוד. רמז זה רמזים רק, זה יותר קשור לסוד. למה אתה שם את הדרש ליד הסוד? הדרש והסוד הם ביחד. הדרשות, העמוקות, הכל זה הסוד של הסוד של התורה. אבל מה, צריך לדעת דבר אחד. הרבה אנשים היום, הם נסחפים אחרי הזרם, כי אין להם קר נרחב, שמי שיענה להם תשובות נגד. שמע עכשיו הרצאה, 3 שעות, תוכחות, עניינים, ופה חז"ל טעו חס ושלום, ופה זה ככה, ופה... הוא נחלש. הוא רואה מחקרים, הוא רואה, אני עצמי, יצר איתי קשר איזה ראש קט אחד כאן בירושלים, שם יעקור אותו מן העולם, הוא וכל מאמיניו, שהוא בעצם היה בעל תשובה,
וחיבר שלושה חיבורים נגד חז"ל, פשוט עשה עבודת שורשים. עברתי לו על המחקרים, כתבתי לו, הוכחתי אותו, ניסיתי להחזיר אותו בתשובה, כלום. כלום, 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 לא עזר, עד כדי כך השתבש במשך הזמן, התחיל להאמין בישו. זה ממש הולך ככה, אדם שכופר בתורה שבעל פה, ישר סטרה אחרת תופסת אותו, והוא לוקחת אותו לשם. ממש. זה נורא והיום. והוא דתי כאילו. רב. זה הוא כאילו רב. הולך כיפה וציצית, כן, יש לו קהילה גדולה. יש לו קהילה גדולה. לא, וכולם בתורה שבעל פה. הוא עצמו, ימח שמו וזכרו. הוא אבי אבות התומה. ומה המחשבה בזה? מה הרעיון בזה? כל המאמרים שלו להוכיח שחזל טעו. או חזל טעו בהנחה של השבע שנים. כל השאלות הידועות שכבר תחנו אותם וענינו להם, וכבר באנו ואמרנו וכתבתי לו תשובות, שום דבר. התשובה האמיתית, מה שהוא בא לעשות, זה כשאתה מוריד את התורה שבעל פה, אתה שומר מה שבא לך. אז אתה הולך עם כיפה וציצית כדי לקבל תואר, אז אתה שומר חגים כי כיף לך, כי זה מסורת, אבל לא, מה שבא לך לעשות, מה שנוח לך לעשות, אתה עושה. אומרים חז"ל שעם ישראל, לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא לפי שרצו להתיר להם עריות. מה זאת אומרת? ידעו, אם אנחנו נאמין בהשם, זה בעיה. איך אנחנו עכשיו נהיה עם העריות, עם התאוות שלנו? אז יש לנו רעיון, בוא נסלק את השם, נגיד אנחנו לא מאמינים בהשם, כמו כל השוטים של היום, כמו כל הכופרים של היום. ומה? ועכשיו תחגוג. אז היום העץ הרע מצא פטנט אחר. אל תגיד שאתה כופר באלוקים לגמרי, כי זה ימצאו שאתה טיפש גמור. כולם מאמינים במציאות של אלוקים, איך יש בורא, יש נברא. תגיד ודאי, יש בורא, יש נברא, יש תורה שבכתב, יש הוכחות תורה שבכתב, תורה שבעל פה אבל. לכן אנחנו משתדלים מאוד לכתוב את החיבור הזה, ולעבוד הרבה בכמה מישורים, לחזק את האמונה הזאת בתורה שבעל פה, שזה המלחמה האחרונה, ככה אומרים המפרשים. מלחמה האחרונה של הסתרא אחרא, לא תהיה בתורה שבכתב, תהיה בתורה שבעל פה. זה הדבר האחרית שיכול לבוא ולהכניע אותו. לכן כל רב שיש לו באנשי הקהילה שלו, כל מיני אנשים שאומרים לך, תקשיב, אתה יודע מה, אני רוצה רק תורה שבכתב, לא תורה שבעל פה. צריך לבוא ולעשות כל תצדקה, לבוא ולהסביר להם, שהתורה שבעל פה אחד, ואם חס ושלום הם לא מצליח להסביר להם, והם תודה או תראו אותם מדברים עם שקל, פשוט לסלק אותם מהקהילה. סלק אותם מהקהילה, כי המחלה הזאת היא מחלה ממארת, שרבים חללים מפילה. לגבי אדם שלא רוצה לקבל על עצמו את הוראות השולחן ערוך ואומר שהוא פוסק מהמשנה, הגמרא אומרת במסכת סוטה בדף כ"ב עמוד א', תנא, התנאים מבלי עולם. משהו מזעזע. תנאים? הם הורסים את העולם. תנאים! שואלת הגמרא, מבלי עולם זה כדעתך? חס ושלום, תנאים הורסים את העולם, הם מקימים. אמר רבינה, שמורים הלכה מתוך המשנה. איך יכול להיות? במה הם מבלי עולם? אתה יודע במה הם מבלי עולם? שמורים הלכה מתוך משנתם. מה כל כך בעיה להורות הלכה מתוך המשנה? הוא קורא משנה, פוסק, אומר, מה הבעיה? זה תורה, לא? תורה שבעל פה. איי איי איי, אומר מרש"י, כיוון שהם לא יודעים את טעמי המשניות, פעמים וגורמים שמדמים דבר שלא דומה. הרי אם אתה לא לומד את הגמרא שמפרשת כל טעם של משנה, אז אתה מפרש מה שבא לך. יוצא טעות. ועוד יש משניות הרבה, שאומרים שהמשנה הזאת היא רק לפי טענה אחד, ולא נפסקה לך כמוהו. ולכן הם מורים הוראות בטעות. אז יפה. אז פה הכוונה, התנאים, זה אלו ששונים משניות. תנא זה שונה. זה לא שהיה איזה תנא שפסק ככה. לא רבי עקיבא, לא רבי עקיבא ידעו את כל התורה שבעל פה, הם ידעו את הכל. הכוונה, היום, מי שהוא תנא, מי שהוא שונה,
הוא מבלה עולם. הוא הורס עולם. למה? כיוון שהוא פוסק מתוך המשמרת. זאת הנקודה. הרבה אנשים, באמת מה שהוא פוסק, הוא פוסק משתי דברים. או מנוחות או מגאווה. לא מוכן לקבל את השולחן ערוך בתור גדול. וזה למה? כי הוא לא יודע מה הגדולה של השולחן ערוך. הוא לא יודע את הגדולה של השולחן ערוך. אם הוא יבוא וילמד בית יוסף כסדר, יבוא וילמד, יראה כמה גדול הוא האיש הקדוש הזה. איזה עבודה ענקית. וזה מצחיק, כי ככל שהאדם חולק על הגדולים, ככה אתה מכיר שהוא לא מכיר אותם אפילו. למדת פעם את בית יוסף? לא. למדת את הכסף משנה? לא. קראת תשובה תופקת רוחל? לא. כלום! אז מה אתה בא וחולק על הבית יוסף לפני שאתה יודע את גדלותו ואת עמלו ואת רוב תרדתו ורוב תרחתו? אוקיי. שאלו פעם את החפץ חיים. איך אתה? אחד שאל את החפץ חיים. תגיד לי, איך אתה יכול לפסוק? איך אתה פוסק הלכה במשנה ברורה? אתה קורא את הטור, את הריף, את הראש, את הבית יוסף, את הבח, יש לך פרישה, יש לך דרישה, יש לך מגן אברהם, יש לך תז, יש לך כל כך הרבה, איך אתה מכריע? ככה שאל אותו אחד החפץ חיים. אמר לו החפץ חיים, תראה, אם אתה היית לומד כל דבר 36 פעמים, גם אתה היית יכול להכריע. אבל מה אנחנו? קוראים את זה כמו תהילים, מותר, אסור, הוא אומר מותר, אומר אסור, אתה יודע, מה נראה לי? לא יודע, בוא נראה משנה ברורה. כשאתה אומר בוא נראה משנה ברורה, אתה רואה מישהו שעבר 36 פעמים, לא אמר אני ממהר. לא אמר חכה רגע, לא אכלתי היום, לא שתיתי היום, חכה לי מנת פלאפל במטבח חמה. לא. ישב, מה אתה עשית בזמן הזה? ראית סרט, אישנת נרגילה, פטפטת, הלכת לטייל, שכבת בג'קוזי. מה עשית בזמן שהחפץ חיים 36 פעמים למד כל הלכה? לפני שהוא כתב. קל לך לו, קל להגיד, לא, לא נראה לי, הלו. תהיה קצת, אפילו לא ענב, תהיה אמיתי. תהיה אמיתי. האם אתה למדת ברמה כזאת? אם למדת ברמה כזאת כמו, בבקשה. גם לא, כי אין לנו ראש ישר וראש טהור כמו רבותינו. אבל נו, נגיד, גם אתה למדת 36 פעמים. אבל ביחס לרבותינו, מי אנחנו? זאת הנקודה שכל אחד ואחד, כל רב שהוא מתמנה, לא משנה באיזה מקום. צריך קודם כל שאלות, אפילו לפני הענבה, תהיה אמיתי. תדע מי אתה, איזו חכם המכיר את מקומה. אם אתה לא מכיר את מקומך, כדאי שתפנה מאוד את מקומך, כי הקהילה שלך מאוד תסבול. מאוד תסבול. וזה בעצם מה שכתוב על המלאכים. כל מלאך מכיר את מקומו. אין כזה דבר מלאך שאומר, אתה יודע מה? גבריאל אומר, אני רוצה להיות מיכאל. מיכאל אומר, אתה יודע מה? אני נראה לי הולך להיות רפאל עכשיו. כל אחד בתפקידו, ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם, פועל אמת שפעולתו אמת, זה מה שאמרנו בברכת הלבנה אתמול. כל אחד ואחד מהמלאכים, אם משרתי צבא מרום, כל אחד עושה את הפעולה, אין מלכות נוגעת בחברתה, לא נכנסים אחד בחיים של השני, אחד כביכול בפעולות של השני, למה? זה רצון השם. יש רב, הרבה פעמים הרב אומר, רגע, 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 אם אני אעשה ככה, אז ירד לי המעמד, אז אני אגיד אסור, אבל ההלכה מתירה, או אני אגיד מותר, וההלכה אוסרת. אל תנסה למצוא חן בעיניהם, תהיה כמו המלאכים. עושה רצון השם והקדוש ברוך הוא יאיר מאורך על כלל ישראל, ונזכה שכולנו לזכות את הרבים, להתרחק מאותם אנשי השקר, רבני השקר, רבנים, ונזכה לבשורות טובות וגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.